שלום, קוראים לי ג'ודי, ואני באמת הסבתא של נדב בסרט, ואני מאוד שמחה לשאול אתכם שאלה בחידה. במשנה וב כתוב שאם הביאו במהלך הסעודה יין, כל אחד מברך על היין לעצמו, ולא שאחד מברך וכולם יוצאים ידי חובה בברכתו. ואילו ביין שבא לאחר הסעודה, אחד מברך בשביל כולם. מה הטעם לדברי המשנה? מדוע יש הבדל בין יין שבא במהלך הסעודה ליין שבא לאחר הסעודה? רוצים עזרה? עיינו בפירושו של הרב פנחס קהתי למשנה.